אירומין דף סמך זין, אנחנו מתחילים שורה תשיעית מלמעלה. רב חיסדה ורב שישס, כיפה גה בעדה הדודה, כאשר הם היו נפגשים יחד. רב חיסדה מרטען ספבתי ממתניאתא דרב שישס. רב שישס היה בקי גדול בברייתות ובמשניות, ורב חיסדה השפתיים שלו היו מרטעות. אולי פתאום רב שישס יקשה לו איזה קושייה ממשנה על משנה, והוא לא, והוא יגיד לו בוא תתרץ. ורב שישס מירתא כולי גופי מפלפולי דרב חיסדה, מה שאומר חריף וסבר היה ביותר ועמוק בשאלותיו. והגמרא נותנת דוגמה. בואי מיני רב חיסדה ורב שישס, שני בתים משני צידי רשות הרבים. כך היה בתחילת שבת, זה היה רשות הרבים גמורה. ובאו נוחים והקיפו מחיצה בשבת. אז זה ברור שהמחיצה שהנוחים הקימו הפכו את השטח פה לרשות היחיד. אף על פי שהם הקימו את זה בשבת. מחיצה נעשית בשבת וכל שכן אם היא נעשית על ידי גוי, היא מתירה. עכשיו, מה הבעיה? נכון, יש לנו שתי בתים פתוחים לרשות היוחיד. אבל הם לא עשו ביניהם עירוב חצרות. מהו? והגמרא מבארת עלי בדמאן דאמר בעמוד הקודם שאמרנו, שמואל, שהוא אמר אין ביטול רשות מחצר לחצר. למה? כי צריכים בשביל שתוכל לבטל, שיהיה קשר בין שני המשתתפים, גם קשר כזה שהם יכלו לערב ביניהם, וגם שאם הם לא היו מערבים, הם היו 20 אחד על השני. אבל מחצר לחצר, שאין תארתה, אין ביטול. אז זה, לפי מאן דאמר הזה, לא תיבה אליך. למה? אשתו דהי באו לעירוב הם אתמול. אם הם היו רוצים אתמול לעשות עירוב, מצאו מערבה, יכלו לעשות עירוב בין החצרות. בכל אופן אמרת, אין ביטול רשות מחצר לחצר, כיוון שהם לא אסרו אחד על השני. הכה, שבתכניסת שבת זה היה רשות סורבי. דהי באו לעירוב הם אתמול, לא מצאו מערבה. לא היה בכלל יכולת לערב. לא כל שכן, שאי אפשר לבטל רשות בשבת. אז פה אין ספק. כי תיבא לך עלי בדמאן דאמר, יש ביטול רשות מחצר לחצר, למשל רבי יוחנן. התמדי באו לעירוב אמת מול מצו מערבה, אז אולי לכן ביטול אינם מצו מבטל. אבל לא כדי לא מצו מערבה אמת מול, אז אולי ביטול אינם לא מצו מבטל, הם לא נקראים קשורים. עודיל מלושנה. לא אכפת לי. סוף סוף, לא צריכים אפילו שהייתה להם יכולת לערב אתמול. אומר לי, אז רב שישס עונה, אין מבטלים. בעצם הוא מכריע לחומרה. מה הוא אומר? צריכים שלכל הפחות תהיה להם יכולת מאתמול לעשות ביניהם עירוב. לא היה יכולת, אז אין ביטול. טוב, שאלה הבאה שואל רב חיסדה. מת נוחרי בשבת, שני ישראלים גרים בחצר ביחד עם נוחרי. הישראלים האלה אוסרים אחד על השני, והנוחרי לא מאפשר להם לעשות עירוב. פתאום בשבת הוא מת. מהו? אבל לי בדמאן דאמר סוחרים, לא תיבוא אליך. לפי המאן דאמר שאמרנו בגמרא למעלה, שאפשר לזכור בשבת. הגמרא הביאה בדף סמכר מודבט למטה. את הוויכוח בין רב חנינא בר יוסף שאמר נזכור לרב אסי שאמר לא נזכור. אז עלי בדמאן דאמר סוחרים, גם רבי יוחנן הכריע ככה, לא תיבוא אליך. אשתו תרתי אבדינן. גם סוחרים מהגוי בשבת וגם אחר כך הולכים ומבטלים. הישראלים אחד לשני מבטל את רשותו. אז חדם יבואה. פה שלא צריכים לזכור כי הנוכרי מת. אז ודאי שאפשר לבטל את הרשות אחד לשני. אלא כי תיבה אליך, לי בדמאן דאמר, אין סוחרים. האם נגיד, תרתי הודה לא אבדינם, גם לזכור וגם אחרי זה לבוא ולבטל, זה לא עושים. אבל האחדה, שכבר לא צריכים לזכור והנוכרי מת, ורק צריך ביטול, אולי אבדינם, אחד יבטל את רשותו לשני, והשני יוכל לטלטל. עודין מלושנה, אמר לי, עונה רב שישס, זה מחלוקת. אני אומר מבטלים. כן אפשר לבטל. אומר רש"י, וזה לא דומה למקרה למעלה שהגויים בנו מחיצה בשבת. למה?
כי פה אם הוא היה רוצה לזכור מהגוי ולערב את מונו, היה יכול לערב. אז אם הגוי פתאום מת, אפשר לבטל. והמנו מאמר, הוא סובר, אין מבטלים. כי כיוון שאי אפשר היה אתמול לעשות עירוב בלי סחירות, אי אפשר היה לעשות עירוב חלק. אז עכשיו שהנוכרי מת לא מועיל ביטול במקום כזה. אומר רב יהודה אומר שמואל, נוכרי שיש לו פתח 4x4 פתוח לבקעה. יש נוכרי אחד שיש לו פתח פתוח למבוי, אבל בצד השני של החצר שלו, החצר שלו פתוחה לבקעה. לזה מי שטח פתוח. אפילו מכניס ומוציא גמלים וקרונות כל היום כולו דרך מבוי, אין אוסר על בני מבוי. אני לא אומר שעיקר הכניסה שלו זה דרך המבוי, אלא אני אומר דרך עיקר הכניסה שלו זה בכניסה הפרטית שלו. מה איתה מה? בפתח דמייחד ליבה הוא, הפתח האישי שיש לו לביקה, בזה יותר ניחלה. למה? רשי אומר משום דהי כאווירה תפי ממבוי. טוב, היבה אלוהו, מה קורה אם יש לו פתח שלא פתוח לביקה, אלא פתוח לקרפף? מהו? קרפף זה שטח רחב של 70 אמה ושיריים על 70 אמה ושיריים. לא ביקה גדולה. מהו? אמר רב נחמן בר עמי משמי דה אולפנה. אומר רשי ששמע מרבו ורבו מרבו. אפילו פתוח לקרפף, יש שם יותר אוויר מהמבוי, וזה הפתח שלו. רבי ורבי יוסף דאמר תרוויו, הם אומרים ככה, נוכרי, אם יש לו פתח פרטי, חוץ מהפתח שלו למבוי, אל שטח שהוא בית צעתיים, עד בית צעתיים, זאת אומרת, פתוח לקרפף שזה 70 אמה ושיריים על 70 אמה ושיריים, אוסר! האוויר של הקרפף לא נחשב כזה הרבה אוויר שהוא מוותר על הפתח שלו במבוי והוא יעשה את הפתח לקרפף עיקר. אבל אם השטח שלו יותר מבית צעתיים, אז שם הפתח העיקרי שלו, אז אינו אוסר. זה פתח עם אוויר, זה בנוכרי. אבל אצל ישראל הדין מתהפך. ישראל שדייר כאן במבוי ויש לו פתח למבוי ויש לו פתח החוצה, פתח פרטי, לשטח של בית צעתיים אינו עושר. למה? כי כיוון שהוא יכול לטלטל מביתו אל השטח הזה, הוא עד בית צעתיים, אז זה חשוב לו הפתח. אז הפתח שלו הוא בחוץ, אז אם הוא לא ישתתף במבוי, הוא לא עושר על בני המבוי, הוא מסולק מהמבוי. אבל אם הפתח הפרטי שלו פתוח לשטח שהוא יותר מבית צעתיים, אז הוא לא יכול לטלטל מהחצר שלו לשם. כיוון שחצר, קרפף, שיותר מבית צעתיים שלו הוא קף לדירה, אסור לטלטל בו בשבת. אז אם כן, נשאר עיקר הפתח שלו המבוי. אז לכן הוא אוסר על כל בני המבוי. בואי מני רוב בר חקלאי מרבונה. פתוח לקרפף מהו? ראש אומר שהוא משואל, במקרה של נוכרי. אמר לו, הרי אמרו, בית צעתיים אוסר, יותר מבית צעתיים אינו אוסר. אמרו לאומר רבי יוחנן, קרפף יותר מבית צעתיים שלא הוקף לדירה. אסור לטלטל בו. ואפילו קור, ואפילו קוריים. שטח ענק, קור זה בית 30 סיעה, קוריים זה בית 60 סיעה. בית קוריים זה פי 30 מקרפף רגיל. אז זורק לתוכו חייו. מי שיזרוק לתוכו מרשות הרבים, הוא יהיה חייו. מה היא טעמה? מחיצה היא. מדאורייתא זה מחיצה גמורה. אלא שמחוסרת דיורים, ולכן מדרבנן אסור לטלטל פה. אבל אם הוא זרק חפץ משוסרב לפה, הוא עבר על איסור דאורייתא, הוא חייב. כך אומר רבי יוחנן. מוסיף רבונה בר חינני. בא ומקשה על זה קושיה. כתוב בברייתא, סלע שבים, גבוה 10 ורוחב 4, סתם ים יש לו דין של קרמלית, הסלע הזה שהוא גבוה 10 ורחב 4, אז הוא נחשב רשוס היוחיד. אין מטלטלים לא מתוכו לים ולא מן הים לתוכו, למה? כי אסור לטלטל מרשות היחיד לקרמלית. איזה איסור זה?
נזכור, זה רק איסור דרבנן. פחות מכאן, אז מה זה פחות מכאן? או פחות מ10 טפחים, או פחות מ4 טפחים. אז הוא נחשב גם כן קרמלית, מטלטלים. מותר לטלטל ממנו אל הים, שניהם קרמלית. אז יש כאן רישה, יש כאן סייפה. ועכשיו יש משפט סיום, שאנחנו צריכים לפענח ולהסביר אותו. עד כמה? עד בצעתה. מברר את הגמרא, היה, על מה אתה מדבר? הילי מהסייפה, שמה אמרנו בסייפה? שאם הסלע הזה הוא פחות מ4, ופחות מ10 טפחים, מותר להעביר ממנו לים. אז מה אתה אומר עד בצעתיים? בצעתיים? טפי לא? למה לא? והוא מקרמלית לקרמלית כמו מטלטל, אם הסלע לא גבוה 10 טפחים, אז הוא קרמלית, מאכפת לי מהגודל שלו. אלא לב הרישה, ואחי כמה. סלע שבים גבוה 10 ורוחב 4, זאת אומרת שיש לו דין רשות היחיד, אין מטלטלים לא מתוך על הים ולא מן הים לתוכו. למה? כיוון שזה מרשות היחיד לקרמלית. ועל זה אומרת עכשיו הברייתא בסוף, בסיום, ועד כמה? עד בצעתיים. מה אתה מדייק? היתר מבצעתיים. מטלטלים? איך? הרי סוף סוף זה מוקף. הרי סוף סוף, כיוון שזה גבוה 10, זה כאילו מוקף מחיצה. וזה רשות היחיד. אלמה עדיין קרמליטית. יופתא דרבי יוחנן. רואים מכאן ששטח שמוקף מחיצה שלא לדירה, יותר מבית צעתיים, כבר אין לו דין רשות היחיד. אומר רובה, מי מקשה את הקושייה הזאת? מאן דלא ידע תירוץ למתניתא. מי שלא יודע להסביר ברייתא, תיובתא מוטיב ליה לרבי יוחנן. מה? מתרץ פשוט לעולם הרישא. ואחי כמה? אנחנו אמרנו ככה, סלע שהוא גבוה י' ורחב ד', אסור לטלטל ממנו אל הים ולא מן הים לתוכו. כי זה מרשות היחיד לקרמלית. מה אנחנו בדייקים? בתוכו, מעל הסלע, מותר לטלטל, כיוון שהוא רשות היחיד. מסיימת על זה הברייתא, ועד כמה? עד בית צעתיים. כי שטח יותר מבית צעתיים, אף על פי שהוא מוקף מחיצה, מדרבונו נסו לטלטל בו. זה התירוץ של רוב. רב אשי אמר, לעולם הרישה, ולא על הדיוק. אלא אתה באמת צודק. באמת תלמד מכאן. שאם השטח של הסלע הזה שבים, יותר גדול מבית צעתיים, מותר לטלטל ממנו לים. איך זה? הרי זה משוס היוחיד לקרמליס. אומר רב אשי, כן, מה בא לטלטל משות היחיד לקרמליס? זה איסור דרבונו. כאן הם התירו. למה? הן אמרו והן אמרו. הן אמרו, קרפף יותר מבית צעתיים שלא הוקף לדירה. הן מטלטלים בו אלה 400. זה דין אחד חשוב מאוד שהיה לרבונו להעמיד. שטח מדי גדול, אף על פי שמדאורייתא הוא רשות היוחיד, אסור לטלטל בו. ומה עוד הם אמרו? והן אמרו, הן מטלטלים מרשות היחיד לקרמלית. זה עוד הלכה שהם אמרו. או, עכשיו, שמתנגשים שתי הלכות יחד. יש לך מקרה, שיש לך סלע באמצע הים, שהוא יותר מבית צעתיים, שבתוכו אסור לטלטל 400. באו חזל ואמרו, מותר לטלטל ממנו לים. למה? כי אם אתה תאסור עליו לטלטל מהים לתוכו, מה הבן אדם יגיד? זה בפנים רשות היוחיד, הוא יטלטל בפנים 400. ביטלו את ההלכה שעשו לטלטל מקרמליס רשות היוחיד בשביל שמירת הדין השני, שלא יטלטלו 400 בשטח גדול יותר מבית צעתיים. אני קורא בפנים. בית צעתיים דשארי לטלטולי בכולי, אסרי רבונו לטלטולי, לא מן הים לתוכו ולא מתוכו לים. מה הייתה? מה? רשות היחיד גמוראי? אבל ברגע שזה כבר נהיה יתר מבית צעתיים, דאסור לטלטולי בכולי מדי רבונו. באו רבנן ואמרו, שרו לטלטולי מתוכו לים ומן הים לתוכו. מה הייתה? מה? למה פה הם התירו? דיל מאמרה שהסלע הזה רשות היוחד גמוראי ויעשי לטלטולי בכולי. שאתה אמרה, אז מה הוא? מה ישנה? אז למה אתה מדיף לבטל את ההלכה הזאת מההלכה הזאת? עונה הגמרא, תוכו שכיח. זה יותר שכיח
שאנשים יבואו לטלטל בתוכו, וזה טעות יותר חמורה. מה הטעות? אומר רש"י, הוא מחלף ברשות הרבי, מחר אנשים יגידו שגם ברשות הרבי מותר לטלטל 400, יבואו לסיר דאורייתא. אבל מתוכו לים ומן הים לתוכו, זה לא שכיח. אז לכן לא גזרו במילסי דלא שכיח. עד כאן דף סמך זין.